טוב, אנחנו סיימנו עכשיו באמת סיור מדהים בעיר דוד עם שני חבריי, דובי ויורם. כל אחד מהם היה כאן מספר פעמים, גם אני הייתי מספר פעמים, אבל כל פעם זה מרגש מחדש כש-3,800 שנה מתחברים לדור שלנו, ואנחנו רואים פה שנה אחרי שנה, מאה אחרי מאה, כיצד עם ישראל קשור לירושלים, שירושלים היא באמת לנצח, כאן אנחנו רואים את הנצח, ובאמת אני מודה לדוד עלה ולמדריכות הנהדרות ולחברים שלי שהיה כיף איתם. אני כל הזמן חושב ומאמין שאני ירושלמי, אבל כשאני מסתובב כאן ברחובות האלה אני רק מבין כמה אני ירושלמי, ואין לזה שום שייכות לאיפה אני נמצא היום, איפה הייתי אתמול, איפה נולדתי, כי כל אחד שמסתובב כאן ברחובות האלה והוא מארץ ישראל והוא יהודי, הוא ירושלמי, הוא מרגיש שהוא ירושלמי, הוא מרגיש מה זאת הליבה הזאת, מאיפה הכל, מאיפה הגעגוע, מאיפה החלום, מאיפה החזון. לא סתם אמרו לירושלים מרחב ורחמים תשוב. עכשיו הבעיה שלנו היא שחזרנו לירושלים ואנחנו צריכים לברוא מחדש געגוע לירושלים. את זה צריך ליצור, ואז נכונו לנו ימים ושנים ודורות בעיר הזאת שהיא לא תיארס כבר לעולם. אני מאמין, ותמיד אמרתי, שנשיא ארצות הברית הוא מלך הכוח העולמי. ראש עיריית ירושלים הוא מלך הסנטימנט העולמי. כי לכאן באים כולם, באים לכאן נוצרים, באים לכאן מוסלמים, ובוודאי גם יהודים. והמשרה שאתה נושא היא משרת המשרות, לטעמי לפחות, הרבה יותר ממלך הכוח העולמי. עיר דוד, כאן הכל התחיל.